ערן, חוץ מן דברים כאלה, מה יש לך עוד להגיד? וואי, החוויה הכי מטורפת שעברתי עד עכשיו באמת. כולם פה סובלים, אני נהנה, אפילו שקר לי. לא קולטים מהמצלמה, הרבה מעל העננים. וואו, זה מדהים. אין דברים כאלה, אחי. מה זה דברים כאלה? זה מדהים. מדהים. וואו, אני חושב שעברת זה לא נהנה ממה שהם באו לראות. מה אתה אומר?